אוקיי, אז בואו נתחיל. תחשבו רגע על כמות הסרטונים שאנחנו רואים כל יום. זה מטורף. ומאחורי כל סרטון כזה, פעם היו שעות, ימים לפעמים, של עבודה. היום אנחנו הולכים לדבר בדיוק על זה, על המהפכה השקטה הזאת, שקורית ממש עכשיו בחדרי העריכה. מהפכת הבינה המלאכותית. אוקיי, אז איך כל הקסם הזה קורה בפועל? בואו נצלול לשלושה כלי מפתח, שלושה כלים שפשוט משנים את כל כללי המשחק. אז הכלי הראשון, וזה Game Changer אמיתי, הוא מה שנקרא עריכה אוטומטית או אוטו-אדיטינג. והתהליך, תראו כמה הוא פשוט. זה גאוני, 3 שלבים, זה הכל. שלב ראשון, מעלים את כל חומרי הגלם. שלב שני, נותנים ל-AI לעשות את הקסם שלו, לנתח, לבחור, ושלב שלישי מקבלים סרטון מלא מורכב אוטומטית. מכאן כל מה שנשאר זה אולי לעשות כמה תיקונים קטנים, פיינטיונינג. הכלי השני פותר בעיה שבואו נודה בזה, כולנו מכירים אותה מקרוב. כתוביות. אז בואו נראה איך זה קורה. ממש פשוט. מעלים את הסרטון הסופי, המערכת ה-AI מאזינה לאודיו, מתמללת את כל מה שנאמר בדיוק מדהים, וזה לא הכל. היא גם יכולה לתרגם את זה כמעט לכל שפה שתרצו בלחיצת כפתור. והכלי השלישי, טוב, זה כבר באמת נשמע כמו משהו מסרט מדע בדיוני, אבל זה אמיתי לגמרי, יצירת קול, voice generation. והתהליך עצמו הוא פשוט עד כדי גיחוך, באמת. מזינים את התסריט הכתוב, בוחרים את סוג הקול שרוצים, אולי קול גברי עמוק, קול נשי אנרגטי, מה שמתאים, וה-AI פשוט מייצר קול באיכות גבוהה. וזאת השאלה שאיתה נסיים. תחשבו על זה. מה התפקיד החדש של היצירתיות האנושית? מה נשאר לנו לעשות?